וראיתי פתאום בחור, איש דתי, עם זקן וכובע, ואמרתי, יש, אלוהים, שלחת לי את המלאך. ופתאום, אתה יודע, קודם כל הייתי בת 21, צעירה, ילדה. מה, כל הזמן זה חשבתי שאת עדיין 21. נו. סקיקר. אז פה ניגשתי אליו בנחמדות, ואמרתי לו, תקשיב, אני לא יודעת כל כך אנגלית, אתה יכול לעזור לי להיכנס, כאילו לעבור את המיגריישן ולהיכנס, ואני לא יודעת איך לעשות את זה אפילו. הוא אמר לי, אל תדאגי. אמרתי, אוקיי, לא דואגת. ממש, זה מה שהרגיע אותי. ירדתי מהמטוס וחיכיתי בתור. פתאום אני אומרת, איפה הבן אדם הזה? הוא הבטיח לי שהוא יעזור לי, אני לא יודעת מה לעשות. עכשיו אני ממש מחפשת אותו, כמו שלא חיפשת בחיים. מישהו, כאילו, העיניים שלי יוצאות, איפה? אמרתי, טוב, בן אדם נעלם.